ברצלונה מגיע היום בצהריים לאצטדיון קאמפ נו במטרה לעלות למקום הראשון בטבלה. ברסה רוצה לנצל את ההפסד המפתיע של ריאל מדריד אתמול באצטדיון סן ממס לאתלטיק בלבאו. 2 נקודות כרגע מפרידות בין ריאל מדריד לברצלונה. כן, בהנעת כדור, אבל אולי לא בחילוץ כדורים. בחילוץ כדורים אני חושב שרק איטיץ' הוא... אין נבדל, הנה סוארז! הנה זה התחיל. 1-0 ברצלונה, לואיס סוארז ממשיך להבקיע עוד שער של לואיס סוארז שנמצא בכושר פנטסטי. שער חמישי שלו בארבעת המשחקים האחרונים. הקלאסיקו, ברצלונה מול ריאל מדריד. אנחנו מתקרבים כמובן לשלבי ההכרעה של העונה, ואין שם נבדל, גם הפעם אין נבדל. סוארז עובד, שוער בשער. סוארז, איזו מסירה רעה. איזו מסירה רעה של סוארז. ברצלונה כרגע במקום הראשון בטבלה, אם היא כמובן שומרת על היתרון ומנצחת. היא תהיה עם 62 נקודות בשוב, סוארז מצליח לגנוב את הכדור הזה, ועבדולאי, סוארז נפחד. אין פנדל. אין פנדל, קובע השופט. תראה, השופט קרוב מאוד. בוודאי, אנחנו נראה את זה פעם נוספת. תשמע, הוא גורם לו לאבד פה שיווי משקל. אני חושב שרוב השופטים, בוודאי, יש פה פנדל. אתה רואה, דחיפה גם אם בלי כוונה, הוא מנסה להימנע מלהיתקע בו, זה נכון. אבל רוב השופטים היו שורקים פה שריקה. והנה עוד כדור, לא בנבדל. הנה פדרו יכול לעשות 2-0, פדרו! נדחף מעט, לא מקבל שריקה מהשופט, וגם לא מייצר בעיטה מספיק חזקה. טרסורס, ראינו כבר 2 בעיטות שלו מחוץ לרחבה. טרסורס! וואו, זה היה קרוב. כדור על יד החיבורים, אבל מהצד הלא נכון. שמע? כן, זה קרוב, אבל אפשר לראות שבראבו שמה. עכשיו סוארז מקפיץ את הפנימה, מסי! החוצה. לא יאומן, אם זה היה נכנס. מהקרן של צ'אבי, והכדור בקורה, ולא נכנס! פיקה! ג'רארד פיקה מנצל שם את הכדור שחוזר מהקורה כדי לשים את זה ברשת. דקה 49, 2-0 לברצלונה, ג'רארד פיקה. רמת אינטנסיביות ומוטיבציה, כי הם יודעים שזה להפקיע 2 שערים נגד ברצלונה זה כמעט בלתי אפשרי במשחק בית שלה. יש שם פנדל? יש. לקח לו זמן להחליט לשופט, חיל מנסנו. זה כרטיס אדום לטיטו, טיטו עשה את העבירה, לטיטו היה כרטיס צהוב, וראיו נשארת ב10 שחקנים. מסי מול קריסטיאן אלוורז. גם עכשיו הוא מחמיץ. נראה לי שהגיע הזמן. לא, יש בעיטה חוזרת? בעיטה חוזרת! השחקנים של ראיו זועמים על חיל מנסנו. כנראה הם נכנסו קודם. בטוח. הנדליסט שלך, וכשאתה בועט עשרות... בוא נראה. הפעם הוא מפתיע. כשאתה בועט עשרות ומאות פנדלים לאורך קריירה, אז מן הסתם אתה גם מחטיא חלק מהם. צד שמאל, פנוי לחלוטין. סוארז משאיר את הכדור לג'ורדי אלבה. אלבה מעלה את זה, אבל אמיה במקום. הנה שער של מסי! 4-0, לאו מסי עם השני שלו. השחקנים של ראיו אולי טוענים שם לנבדל. לא, נבדל לא יכול להיות. אבל מסי קרוב עכשיו שער אחד בלבד מקריסטיאנו רונלדו. הוא חיכה מקרוב. לא שערים יפים. זה עדיין נחשב. זה נחשב. אולי עכשיו יבקיע לשלישי, מסי! זה יפה מאוד! זה אפילו מאוד מאוד יפה! זה 3 ללאו מסי שמשתווה עכשיו לקריסטיאנו רונלדו בראש טבלת המבקיעים בליגה הספרדית. 30 שערי ליגה ללאו מסי מול 30 שערים לקריסטיאנו רונלדו, ויש זמן להבקיע גם שער רביעי. 41 שערים ויש עוד 3 חודשים לסיום העונה. הנה הזדמנות עכשיו לראיו לצמק, בואנו! גם את זה הוא לא מצליח להבקיע. דני אלבס, פנדל! כדור עונשין ב-11 מטר, קובע השופט. בטבעון אדום! כרטיס אדום לדני אלבס. גם דני אלבס לא יכול לשחק נגד אייבר בשבוע הבא. וזה בפנים.
אלברטו בואנו מצליח להבקיע את השער ה-13 שלו העונה. אי אפשר לומר משפט כזה, זה לא מסתדר. אני רואה בתוספת הזמן. הנה מסי, מכניס לסוארז שעכשיו יבקיע! עכשיו הוא לא מסר לאף אחד, עכשיו הוא כובש! לואיס סוארז עם שערו השני במשחק, הוא הבקיע את הראשון, הוא מבקיע את האחרון. 6-1 לברצלונה, 3 למסי, צוות לסוארז. השניים האלה מבקיעים 5 מששת השערים, ותוסיף את נאמר שהיום לא הבקיע אבל הוא נמצא שם. ברצלונה עם 62 נקודות עוברת את ריאל מדריד שנשארת עם 61. עוד שבועיים בדיוק הקלאסיקו, אולי ההזדמנות האחרונה של ריאל מדריד, כי אם ריאל תנצח כאן היא תחזור כנראה למקום הראשון.